רק כמה מילים על התערוכה הזאת. אז באמת הרעיון לתערוכה נולד לפני בערך 8 שנים, כשנעשתה במוזיאון הבריטי בלונדון תערוכת ענק על הקיסר אדריאנוס. יצא קטלוג מאוד מאוד יפה, אני אצביע לכם עליו כשנהיה בתוך התערוכה. סליחה. באמת הרעיון של התערוכה היה להתמקד בדמותו של אדריאנוס, פעולותיו השונות. התערוכה באמת הייתה מאוד מאוד מקיפה. אחד מהפרקים בתערוכה היה הסיפור המקומי שלנו, של מי הוא אדריאנוס ביהודה. ואתם יודעים שהדימוי שיש לאדריאנוס בעולם כולו, סליחה, לעומת הדימוי שיש לו בארץ, שם הוא נתפס כקיסר נאור, משכיל, שוחר שלום, אחד מהקיסרים הטובים של העולם הרומי. לעומת אצלנו, שהוא נתפס באמת כאדריאנוס שחיק עצמות, קיסר שבעצם אחראי להרס היום שהגיע בעקבות מרד בר כוכבה, דמות של עריץ, אכזר, באמת אדם שאפשר לומר גרם לאחת מהשעות הראשונות של העם היהודי. אז באמת דמות מאוד מאוד שונה. והיה לנו מעניין בתערוכה הזאת, אנחנו הואשמנו כבר בתערוכת אדריאנוס, ועכשיו גם כאן, שאנחנו עושים PR לצוררים. אז באמת הרעיון כאן לא היה להעלים את הצד הזה של אדריאנוס ולהציג אותו כאיזושהי דמות קסומה מהעולם העתיק, אלא באמת להציף את הצדדים האלה ולהציף את השוני שקיים בתפיסות המקומיות אל מול התפיסות העולמיות, ולהסתכל נוכח הדימויים האלה ועל השוני הזה שקיים, ולהעלות איזשהו שיח ציבורי. איך אנחנו תופסים דמויות היסטוריות, איך הזהות של דמות היסטורית בעצם נבנית. נושאים שהם מאוד מאוד מעניינים, וחשבנו שמן הראוי שנתייחס לדברים האלה בתערוכה הזאת. אז זאת לא תערוכה עם מסר חד משמעי, אלא היא באמת מזמינה את הצופה לקרוא לתוך התערוכה הזאת מה שהוא רוצה. במרכז התערוכה, בלב התערוכה, ואתם תראו את זה כשניכנס, יש לנו את 3 פסלי הברונזה היחידים של אדריאנוס שנותרו בעולם. אתם יודעים שאדריאנוס הוא היה אחד מהקיסרים החשובים ביותר, המשפיעים ביותר בקיסרות הרומית, ואחד מהדברים שהוא עשה זה שהוא סייר ברחבי האימפריה. מעל מחצית משנות שלטונו הוא בילה בסיורים בפרובינציות. זה משהו יוצא דופן, זה משהו שמרבית הקיסרים לא עשו. מרבית הקיסרים גם לא הרגישו מספיק בטוחים לעזוב את רומא לכל כך הרבה שנים. השלטון שלהם לא היה מספיק יציב כדי לאפשר להם לעשות את הסיורים האלה. אדריאנוס, העובדה שהוא מסייר כל כך הרבה, באמת מעיד על איזשהו ביטחון שיש לו בשלטון שלו. סביב 10 שנים, 11 שנים, הוא מבלה בפרובינציות, ואנחנו יודעים שיש פרק זמן של קרוב ל4 שנים ברצף שהוא לא ברומא. אז באמת פרק זמן מאוד מאוד משמעותי. הוא עושה, עורך 2 מסעות, באמת אחד לאזור שלנו, למזרח האימפריה, ואחד למערב האימפריה. והוא באמת עובר במרבית האזורים, יש לנו תיאורים די מפורטים של המסעות שלו. בקטלוג של המוזיאון הבריטי שאני אצביע לכם יש ממש מפה שעליה הם הצביעו בדיוק את מסלול הנקודות השונות של הסיור שלו, וזה מאוד מאוד מעניין. בדיוק, גם הדריאנוס וול. אז באמת המסע הזה לקח אותו לקצוות האימפריה, הוא הלך לבקר את הלגיונות שלו, הוא ערך שינויים מאוד מאוד משמעותיים במערך הלגיונות, באופן שבו הלגיונות התנהלו, הוא רצה לבדוק את מצב הפרובינציות, את מצב התושבים בפרובינציות. אחד מהפעולות הראשונות שאדריאנוס עושה כשהוא מקבל לידיו את השלטון, יודעים שבאופן כללי העובדה שאדריאנוס הפך לקיסר זה לא משהו שהיה ידוע מראש. הוא בכלל נולד בספרד, הוא היה בן לאנשים שעשו את הכסף שלהם ממכר של שמן זית. הוא נולד בסיביל ככל הנראה, למרות שיש השערות שהוא נולד דווקא ברומא.
אבא שלו שהתעשר, כאמור, משפחה שלו הייתה מאוד מאוד עשירה, הצליח בזכות הכסף שלו להיכנס לסנאט ולטפס במעלה הדרג, אבל כשאדריאנוס היה בן 9, אביו נפטר ואומץ על ידי איזשהו דוד שני בשם טריאנוס, שגם הוא לא נועד, לא נועד לגדולה, הוא נכנס לצבא, כמו הזכרתי לכם שאנשי הפרובינציות הרבה פעמים נכנסו לצבא כדי להיכנס לאותו דרג מנהלי. אדריאנוס, טריאנוס נכנס לצבא הרומי והתחיל לטפס במעלה הסולם הצבאי. הוא התחבב על נרווה שהיה באותו הזמן הקיסר, וכשנרווה נפטר הוא מינה את טריאנוס, והוא בתורו כשהוא נפטר, או שיש אומרים לאחר שהוא נפטר, החליט למנות את אדריאנוס. יכול להיות שאשתו בחשה שם והעלה את אדריאנוס לכס השלטון. הנה, אפשר עכשיו להיכנס. אוי, על השם, על השם. רק נשים לא יכול להיות, לאף אחד אין כישרון יותר מנשים. ממש. ולא נשבור את חתם לב.